אני פעם הייתי רואה אנשים הולכים למסיבת טבע וזה, אני הייתי, מה, עד היום אני בהלם, מה? ואני אומר לכם את האמת, אני אומר לכם את האמת. נפגשתי עם בחור באחרי שיעור בחולון. אמר לי, הרב, אני אוהב אותך, אני שומע את השיעורים שלך, רק אותך אני שומע, אני מכור אליך. אבל אני כבר שבועיים לא שומע אותך, כי אתה דיברת על מסיבות טבע. אמרתי לו, חיים שלי, מה אתה רוצה שאני אגיד? לך כפרה עליך, מה אתה רוצה שאני אגיד? לך, מצווה גדולה, מצווה גדולה, קח לך סמים, מה, כפרה עליך, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? כמה אני אגיד, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? מה אתה רוצה שאני אגיד לך? מה, אני לא רוצה שתגיד לי, הרב. אני רוצה שתבין שאני לא סתם מגיע לשם. שאני מגיע למסיבת טבע הזאת כי יש לי חוסרים, כי יש לי בעיות, כי יש לי יצרים, כי אני קצת חולה, הרב. אני לא אומר שמה שאני שם זה נכון, אני לא אומר שזה שאני שם זה צודק, אני לא אומר שזה שאני שם אני צדיק, הרב. אתה יודע, יש היום מסיבת טבע לחרדים, הוא אומר לי. יש היום מסיבת טבע בהפרדה. השם מדי. מה כן, שלא תלך כפרה עליך, לא? לא החיים שלי אתה כפרה עליך, לא. לא החיים שלי אתה כפרה עליך, אתה צדיק שלי אתה. כשהוא אמר לי את זה, מי שמכיר אותי יודע, אני לא עושה חשבון, אני... קפאתי במקום. אמרתי לו, מה? מסיבות טבע בהפרדה? אמר לי, כן רבנו. אמרתי לו, ואתה הולך? אמר לי, אני רץ. אמרתי לו, למה חיים שלי? אומר לי, המקום הזה משחרר אותי מהבעיות שלי. אני גדלתי עם אמא שהרביצה לי, עם אבא שעשה סמים מולי. אני גדלתי שהייתי מכור להימורים. המקום היחיד שמשחרר אותי זה המסיבה הזאת. אני הולך יומיים, אני חוזר חדש. אתם יודעים, אני קיבלתי על עצמי, אני מתחזק בדבר הזה. קיבלתי על עצמי, אני לא שופט אותו. לא יכול לשפוט אותו, למה? אני לא גדלתי כמוהו. אני גדלתי עם אמא שאוכל חום ואהבה, אבא שמפרנס בכבוד, בית, אבא מנהל בית ספר, מורה בבית ספר, אמא מכובדת. תגיד, גדלתי בבית, לא חסר שום דבר, אבא שלי עובד גמר בעבודות, מביא כל מה... לא, אני גדלתי. אני יכול לשפוט אותו? לא יכול לשפוט אותו. חס ושלום. תענו לי כולכם. ואם זה היה הבן שלנו, היינו שופטים אותו, היינו מוחקים אותו, היינו מלכלכים עליו. אומר הקדוש ברוך הוא, וזה הבן שלי. שזה לא יהיה פחות מהבן שלך. זה הבן שלי.